קודם כל נעים מאוד, אני שמח ונרגש לעמוד פה לפני הקהל המדהים הזה. אני חושב שאנחנו נדבר היום על משהו שיעניין פה כמעט את כולם. אחד הטרנדים החמים שקיימים היום בעולם השירות, בעצם שירות בעידן של Voice AI. אנחנו נדבר על מה שאנחנו קוראים בשפה היומיומית שלנו, הבוטים הקוליים. כמו שהציגו אותי, אני עופר שפירא, אני סמנכ"ל פיתוח עסקי ואני מנהל את עולם הטכנולוגיות בחברת Babcom Centers. מי שמכיר, אחת מחברות הקול סנטר הגדולות בישראל. יציג איתי גם גידי, מנהל הפיתוח העסקי והשיווק של חטיבת ה-Voice AI באודיו קודס, חברת הייטק מהמובילות בארץ ובעולם, שמתעסקות בעולם של טלקום וזיהוי דיבור. אז בעצם על מה אנחנו נדבר? שנה עוד מעט 2020, אנחנו בעצם נמצאים בעולם מלא אתגרים. כולנו כל היום נחשפים לאתגרים כאלה, מתגברים מפה לשם, כמו לקוחות שדורשים יותר ויותר משנה לשנה, כמו רגולציה שלא מרפה, חוק השש דקות, אוטוטו נכנס לתוקף, ויש לא מעט אתגרים טכנולוגיים. כשאנחנו מדברים על אתגרים טכנולוגיים, אנחנו רואים כל הזמן את הטכנולוגיה של הבינה המלאכותית, ה-AI, נושפת לנו בעורף. מי שמנהל פה מוקדים ומנהל מערכי שירות יודע שכל שני וחמישי מגיעים אלינו טכנולוגיות חדשות לפתחנו, ואנחנו צריכים לבוא ולקבל החלטות. עם מה אנחנו הולכים קדימה? איזה טכנולוגיה נבחר שתוביל אותנו לצעד הבא? יש הרבה מאוד מושגים חדשים שנכנסים ללקסיקון שלנו. טרנספורמציה דיגיטלית, RPA, צ'טבוט, בוט קולי, ויש מושג חדש, נציג וירטואלי. גרטנר, אחת מחברות הייעוץ והמחקר בעולם הטכנולוגיים המובילות בעולם, חברה אמריקאית, עשתה מחקר ומצא שבשנת 2017 רק 2% מכל מערכי השירות בעולם היו מושתתים על מה שנקרא יועצים דיגיטליים, יועצים וירטואליים. אוטוטו נכנס 2020, כמו שאמרנו, והולך להיות מהפך בנושא הזה. בשנת 2020, כ-25% ממערכי השירות בעולם יושתתו על מה שאנחנו קוראים נציג וירטואלי, נציג דיגיטלי וכו'. איך זה מתחבר אלינו? אם כל אחד ממנהלי השירות פה רוצה לקבל החלטה אם ללכת למהלך הזה, אם להיכנס לעולם של בוטים הקוליים, צריך רגע להבין מה הוא מצפה מהבוט. אז אנחנו מצפים מהם שייתנו לנו חוויית שירות אחרת, הרי כולנו פה בשביל ללמוד איך נותנים שירות אחר. אנחנו מצפים שייתנו לנו זמינות גבוהה, הרי אנחנו כל הזמן תלויים בשבת, בנציגים, במשמרות. הבוט יודע לבוא ולתת שירות 24/7. אנחנו רוצים לתת מענה לתרחישים פשוטים, כי אנחנו מבינים שאת המורכבויות עדיין יצטרכו לתת הנציגים, ואנחנו רוצים גם לייצר בצורה משמעותית את התהליכים התפעוליים. כמו שאמרתי, יש הרבה מאוד אתגרים של רגולציה, של תחרות, שאנחנו צריכים לבוא ולתת לה מענה, ואנחנו כמובן נמדדים על השורות התחתונות. אם נצליח לייצר ירידה בערוצים, ירידה בכמות הפניות לערוצים האנושיים, כמו צ'אט, כמו מייל, כמו ערוץ טלפוני, נדע לבוא ולייצר גם ירידה בשורות התחתונות ובעלויות. בסופו של יום, מה שחשוב גם לנו כמנהלים הוא לייצר מורכבות יחסית נמוכה בתהליך. אנחנו לא רוצים להיכנס לאיזשהו תהליך שייקח שנים, רוצים לבוא ולהטמיע בוט שייקח כמה חודשים להטמיע אותו ולצאת לדרך, כי אם לא נעשה את זה מהר, כבר תצא הטכנולוגיה הבאה שתבוא ותקדים אותנו. מהצד השני של המגרש יושב מישהו מאוד מאוד מאוד, מאוד חשוב, הלקוח. ומה לעשות? גם לו יש לו מעט ציפיות, וגם אותם צריך לקחת בחשבון בתהליך הזה. אז הציפיות של הלקוח הן פחות יותר דומות לשלנו, הן רק מזווית טיפה שונה. הוא באמת מצפה לקבל שירות ללא תור, 24/7. הוא רוצה לקבל מתי שהוא רוצה שירות, ואיך שהוא רוצה את השירות. הוא רוצה להרגיש שהוא בערוץ חדשני, הוא רוצה להרגיש שהדברים צריכים להיות יותר מהירים ותגובתיים, ולא פחות חשוב, הוא רוצה שירות אחיד, בכל הערוצים שהוא נתקל בהם. אם אנחנו הולכים לראות מה קורה בעולם, אני רוצה להכיר לכם רגע מישהי בשם אבא, מישהו שמע עליה? אבא היא נציגת השירות המפורסמת ביותר בעולם. היא נציגה שמשרתת חברה שנקראת אוטודסק, חברה אמריקאית גדולה, שהקימה איזושהי תוכנה קטנה שקוראים לה אוטוקאד, משמשת את עולם הסרטוט והאדריכלים. והיא בעצם נותנת שירות לקרוב ל-30% מהפניות של אוטודסק היום בעולם, כשאנחנו מדברים על מעל 300-400 אלף פניות בחודש. זה הכמות שהיא עונה להם
מדי חודש, 45% מהפניות שהיא מקבלת נסגרים אצלה בנגיעה אחת. שימו לב מה זה עשה למספרים של הארגון הזה. החברה שלה, זמן הטיפול עד שהיא נכנסה לתפקידה, טיפלה ב-38 שעות ממוצע לפנייה. כיום זמן הטיפול הממוצע שלה זה 5.4 דקות, שיפור של 99%. אם אנחנו מסתכלים על השורות התחתונות, מה זה עשה לכסף של הארגון, כל פנייה לפני זה עלתה בין $15 ל-$200, וכיום היא עומדת בין $1 ל-$5, תלוי איפה הסתיימה הפנייה. בשביל לקבל קצת פרופורציות על מה קורה בעולם, אני אעביר את השרביט לגידי, והמשיך לספר לנו. עופר, תודה. אז שלום לכולם, אני גידי אדלסברג, מנהל שיווק ופיתוח עסקי בחטיבת Voice AI באודיו קודס. אנחנו עובדים צמוד בעצם לבאבקום בכל מה שקשור בבוטים קוליים, בפרט בעולמות השירות לקוחות כאן בישראל. עופר נתן לכם קצת רקע על איך השוק הזה מתעורר באמת, ומה אתם דורשים, רוצים לראות מהבוטים האלה, מה הלקוחות שלכם רוצים לראות מהבוטים האלה. אני רוצה להגיד שזה זה, זה כיף ומגניב שיש הרבה התלהבות סביב הטכנולוגיה, במיוחד לשחקן טכנולוגי כמונו שפועל בשוק הזה, אבל גם יש לא מעט אתגרים בשוק הזה של זיהוי קולי, ואני רוצה לתת לכם טעימה מהאתגרים האלה דרך הנושא של רמקולים חכמים. רמקולים חכמים בישראל הם רק בקרוב, ממש עכשיו מתחילים עם העברית, כן, אפל, גוגל וכן הלאה, אבל בעולם הם כבר, להיט רציני, משהו כמו שנה, שנתיים, מתנת הקריסמס מספר אחד, והבאתי לכם כאן נתון מהשוק האמריקאי, גידול של 40% בקרב האוכלוסייה המבוגרת בארצות הברית בשנה אחת בלבד, בהחזקה של רמקולים חכמים, ומה שאנחנו רואים בגרף למטה, שבאמת מי ששולט בשוק הזה זו חברת אמזון עם הדיווייס שלה שנקרא אקו, שעליו יושבת העוזרת הקולית של אמזון, אלקסה, שבטח שמעתם עליה. ונשאלת השאלה, האם באלקסה, שירות הזיהוי קולי הכי גדול היום בעולם, האם באלקסה יש אפליקציות שמשתמשים, מה שנקרא, מתמכרים אליהם, רוצים לחזור אליהם שוב ושוב ולהשתמש? וזה לא נראה שזה המצב. אמזון ממש לפני חודשיים פרסמה בגאווה שכמות האפליקציות של אלקסה, מה שהם קוראים לו אלקסה סקילס, הגיע ל-80,000. זה נשמע כמו הרבה, אבל אם אנחנו משווים את זה למשל לקצב הפיתוח של אפליקציות מובייל לסמארטפון, אז לאפל ולגוגל בחנויות האפליקציות שלהם כבר היה למעלה מחצי מיליון אפליקציות באותו פרק זמן. אז מה אנשים עושים עם האלקסה? למה אנשים קונים את הרמקולים האלה? אז כשאנחנו מסתכלים מקרוב, אנחנו רואים שבסוף אנשים עושים עם האלקסה את הפעולות הפשוטות ביותר. הם שואלים שאלות, הם בודקים מזג אוויר, הם משמיעים מוזיקה, הם מפעילים שעון מעורר. אוקיי, הפעולות הפשוטות ביותר הם הפעולות שמשתמשים, חוזרים עליהם שוב ושוב, וזה השימוש העיקרי היום באלקסה. ובאמת זה לא במקרה שהפעולות הפשוטות הן אלה שעובדות הכי טוב, כי זיהוי קולי זה טכנולוגיה שיש בה המון המון אתגרים. אני רוצה לתת לכם קצת כמה דוגמאות לאתגרים שלנו בתעשייה הזאת. אז אם נשאר רגע בתוך אלקסה, בתוך אמזון, אתם יודעים, כל שירות זיהוי קולי צריך לבחור לעצמו איזשהו גודל של מגרש משחקים. האם אני הולך לענות בתור שירות זיהוי קולי על כל שאלה שמישהו ישאל אותי, לענות לכל אחד, או האם אני בוחר תרחיש מסוים, נקודתי יותר, ומתייחס רק אליו? כמובן שבאלקסה, הרצון הוא לענות על כל שאלה באופן מיידי, והבאתי איזשהו סרטון שככה ממחיש את הבעייתיות שבגישה הזאת, את הקושי. Well, now to a warning for parents who may have gotten a new Amazon Echo Dot for the holidays. Make sure you set up the parental controls or your kids could spend a lot of money and find some inappropriate content. A Texas woman learned that lesson the hard way when a pricey doll and dollhouse and 4 pounds of cookies arrived. A 6-year-old was asking Alexa about a dollhouse and cookies when the device went ahead and ordered that $170 toy and the sweet treats. Mom quickly set up a 4-digit passcode. Another family also learning Alexa
maybe a little more adult friendly. Lata, play ticker ticker. Bobby, can you talk to play wheels? You want to hear a station for porn detected. Porno range on hot chick amateur girl quality sexy. No. Alexa, stop! It's awful. You just heard that escalated quickly after that little boy asked for it to play Digger Digger. Alexa kept suggesting racier and racier things, sending the family into a hilarious panic to get her to stop. That video posted on December 29th already has nearly 8 million views. כן, אז כמו שאתם רואים, בהחלט יש איזשהו מחיר ליומרה הזאת של לענות על כל שאלה בכל מצב, והאתגרים לא נגמרים שם. ממש לפני חודש התפוצץ סיפור בכל התקשורת העולמית וגם כאן בארץ על עובדי אמזון שמאזינים לבקשות אלקסה של משתמשים. עכשיו לנו, בתור חבר'ה שעובדים בתעשייה הזאת של זיהוי קולי, זה בטח לא מפתיע אותנו, כי אנחנו יודעים שהלחם והחמה של כל שירות זיהוי קולי זה באמת היכולת כל הזמן לעשות אופטימיזציה, להקשיב למה משתמשים אומרים, כל הזמן לחייל את המערכות, לוודא שאנשים מקבלים את התשובות המתאימות. היה את זה גם עם הטלוויזיות בסלון וסמסונג, למי שזוכר. עכשיו, זה בסדר, צריך להאזין למה שמשתמשים אומרים ולחייל מערכות, אבל באמת יש פה אתגר, איך מגנים על פרטיות של משתמשים, מי בסוף הבעלים של כל הדאטה הקולית הזאת, אתגר לא פשוט בתעשייה הזאת. ורציתי לסיים עם האתגר שבינינו הוא באמת האתגר המשמעותי ביותר. האם יש לנו היום את מה שנקרא הנציג הדיגיטלי המושלם? אנחנו שומעים את הלקוחות שלנו ככה מפנטזים על זה, אנחנו שומעים סטארט-אפים למיניהם שמציעים את הדבר הזה, אבל אנחנו יודעים שאם היה AI מושלם, אז כנראה שלא היינו רואים דברים כמו אלו. הכתבה למעלה, שי הראה אותה ממש בהרצאה לפניי, את הנתון הזה. אנחנו אוהבים דיגיטל, אבל בסוף נשארים עם איזשהו טעם קצת חמוץ מתוק בחוויה דיגיטלית, ובטח שלא היינו רואים את אחד מהבנקים הגדולים בארץ מעבה מערך פרונטלי אחרי קמפיין דיגיטלי ענף, אם באמת היינו במצב של נציג דיגיטלי מושלם. תחשבו על נציגי שירות שמקבלים בקשה מסוימת ועושים גם איזשהו משהו מעבר בשביל הלקוח. AI עוד לא נמצא בנקודה הזאת. מה שאנחנו מציעים, מצד אחד יש טכנולוגיה מאוד טובה, מצד שני היא עדיין לא מושלמת, ויש לנו אנשים שמאוד יקרים מבחינת היכולת שלהם לפתור בעיות מורכבות בצורה יצירתית, ומה שאנחנו מציעים זה להסתכל על סל תרחישי השירות השונים שיש לנו בשירות לקוחות, ולהבין שחלק מהתרחישים האלה הם תרחישים פשוטים, מובנים, מוכרים היטב גם ללקוח וגם לארגון. אנחנו צריכים לזהות משתמש, אנחנו צריכים לגבות ממנו תשלום, לתאם תור, לתת איזה מידע בסיסי, פעולות מאוד פשוטות. לצד זה כמובן שיש לנו פעולות גם הרבה יותר מורכבות, כן? אנחנו רוצים לשמר לקוח, לעשות אפסל, לפתור איזה תקלה. אלו פעולות מורכבות יותר שבהן החשיבה האנושית המפותחת, המורכבת, היצירתית, באמת באה לידי ביטוי בצורה הכי טובה. והמוטו שלנו אומר, בוא נייצא את הפעולות הפשוטות האלה ל-Voice AI, לטכנולוגיית זיהוי קולי, שכמו שראיתם באלקסה, הטכנולוגיה יכולה לעשות את התרחישים הפשוטים האלו בצורה מצוינת, ועל ידי כך אנחנו מפנים את הנציגים שלנו להתעסק בבעיות המורכבות באמת, וכמובן שגם מספקים ללקוח טכנולוגיה חדשנית, מענה מיידי ללא שום זמן המתנה, אז בהחלט פילוסופיה של גישה היברידית שמשלבת בין טכנולוגיה שנותנת מענה לתרחישים הפשוטים ומפנה את הנציגים לבעיות המורכבות. אנחנו בנינו סט שלם של בוטים קוליים בדיוק סביב המוטו הזה. החל מבוט שמשטיח תפריט טלפוני בשפה טבעית, פשוט אומרים מה צריכים ומגיעים לכל יעד, דרך בוטים למופעי בידור, להושבה, לכרטוס, סליקת תשלומים, תכנון נסיעה ברכבת, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו עושים אותם כבר היום. מאחורי כל זה, כאמור, זה אנחנו בשילוב עם בבקום. אנחנו מביאים את הרגל הטכנולוגית עם מנוע זיהוי קולי, מבוסס על טכנולוגיית AI המתקדמת ביותר, מאוד מדויקת, מבינה עברית על פני כל המבטאים. שוב, יכולת הבנה של שפה חופשית, לא רק לאפשר ללקוח לדבר איך שהוא רגיל לדבר, אלא גם לאפשר למנוע ללמוד מונחים שייחודיים לארגון שלכם. תחשבו על שמות של קמפיינים שלכם, שמות של מוצרים שלכם,
נורא קל ללמד את המנוע שלנו להכיר את הדברים האלה, מתחברים לכל מערכת ארגונית כמובן, ובסוף מנגישים את כל הדבר הזה ברמה ארגונית עם כל ההבטחה שנדרשת. אין לנו שני בוטים שהם אותו דבר. בכל ארגון אנחנו מתאימים את הבוט המסוים לתרחיש המסוים, לטון המסוים שארגון דורש וכן הלאה. מה שבאבקום מביאה לשולחן, לשיתוף פעולה איתנו, זה את הידע הפרקטי, את הידע בשטח, שנים שהחברה שבאבקום מלווה מוקדי שירות ולומדת על הרגלי הלקוחות וכן הלאה, ובבאבקום יודעים בדיוק איך בוט כזה צריך להישמע, איך הוא צריך להתנהג, איך הוא צריך לתרום, איך הוא צריך לזרום, סליחה, ובעצם עוזרים לנו לעצב, לתכנן את הבוט ומלווים את הלקוח לא רק עד שהבוט באוויר, אלא גם בהמשך בתהליך אופטימיזציה מתמשך, עד שהבוט הזה עומד ברמה שהוא באמת פותר את התרחישים הפשוטים האלו בצורה מצוינת. רצינו לסיים את הפרזנטציה בנימה פרקטית ומפוקחת שיכולה לתת לכם כלים להמשך, איך להיכנס לתוך העולם הזה, איך לבחון אותו, איך להתחיל להיכנס אליו, ולצורך זה אני אזמין את אופר לעשות קאמבק ולסיים. טוב, אז כמו שגידי אמר, יש עוד לא מעט אתגרים ונקודות תורפה לאותם בוטים. בעת הזמן אנחנו נדלג עליהם, כי ראינו אותם לאורך כל ההרצאה שלנו, אבל נדבר כן על הצעדים הפרקטיים. בסופו של דבר, כמו שגידי אמר, אין עדיין, עוד לא קיים, אם לא גוגל ולא אמזון, עוד לא הצליחו להתגבר על אותם אתגרים, אין עדיין נציג וירטואלי מלא. ולכן אנחנו צריכים לבחור את הדרך. והדרך שבה אנחנו ממליצים לפעול, היא באמת לבוא ולמפות את מבנה ערוצי הסלף-סרוויס שלנו למול הערוצים האנושיים, להגדיר את הנושאים המהותיים, הפרטו שלנו, שעליו אנחנו רוצים לפעול ב-X זמן נתון, ומשם לבוא ולבנות גאנט להסטת פעילויות. לייצר ממש גאנט שבו מעבירים פעילות, פעילות, אחת, אחת, לאותם בוטים קוליים שידעו להכיל את המענה ולתת לאותם לקוחות שראינו קודם מה הציפיות שלהם, את המענה לצורך שלהם. בסופו של דבר יש בתהליך ביצוע POC, התחלה של הטמעה של בוט אחד, למידה, שיפור מתמיד, ובסופו של דבר לאט לאט אפשר לקפוץ ולייצר עוד בוטים. אז אם אנחנו ככה מסכמים את כל מה שראינו, אנחנו נמצאים היום בעידן עם אתגרים מטורפים, הרבה מאוד טכנולוגיות שנכנסות ומציפות אותנו, והמטרה שלנו תמיד להיות בחזית של הטכנולוגיה, לתת לשירות, ללקוח שלנו את השירות הטוב ביותר, ואת כל זה אנחנו צריכים לעשות תחת הבנה שגם המהפכות הכי גדולות קורות בצעד אחד אחרי השני, צעדים קטנים ומדודים, וצריך לזכור שהבינה המלאכותית והבינה הממוחשבת עדיין לא מספיקה, צריך לעשות אותה ביחד עם הבינה האנושית, עם הנציג האנושי, כמו שאנחנו אוהבים לקרוא לזה, אנחנו צריכים לעשות את זה בגישה ההיברידית, וזאת הדרך הנכונה להיכנס לעולם הזה. אז תודה רבה לכולכם, אני מקווה שלקחתם מפה משהו. תודה רבה.